בוא נתחיל. כוונה. אז לצלה. לוקחים את החבל, מניחים אותו חצי אחד בצד ימין, חצי אחד בצד שמאל. חבל שבא מהספירה. שם אותו על כף היד. בא עם יד ימין שלי ושואל את דוד, למה, מה קרה? והבדיקה שלי לראות היא, האם החבל שמגיע מהספירה הולך מתחת, והחבל שהולך לקצה הולך מעל. ברגע שאני רואה שאכן כן, אני לוקח את הקצה, נכנס מהטבעת, מקיף את הבולס מאותו צד של הטבעת, וחוזר לטבעת. תופס את שני הקצוות האלה ביחד, ואת הקצה הזה, ומותח. וזה התוצאה. אוקיי?